Ayro Bachai Yem Yei. You want Mashiach? כדי לעשות לתוך כל האדמו"ר הנפת של יצחק בלאזר. אנחנו יוצאים מספר של הסבא. בביטה לפטרבורג. הוא היה אבי המוסר ברוסיה. זה סבא שלי. אבל תמשיך בדרך זו, גם בארץ הקודש. אמן, אני רוצה לתת לכבוד הרב ספר של פלג ברכה והצלחה בכל המצטרף, כפי שהזכרתי להופך חינוך המוסר בארץ הקודש. אמן. וזה שמחה. איזה סטילה, איפה להופך מיסר או מתוך שמחה. סקויה. ברכה והצלחה.